שלום לכולם, הפעם אני רוצה לנתץ עוד שקר שהוא העניין לגבי האם ישות יכולה לברוא את עצמה, כן או לא. אז הרב החוכמולוג, שהוא הרי גאון מאוד גדול, הוא משחק אותה רחב מאוד גדול, אז מה הוא אומר? הוא אומר, תקשיבו, שום ישות לא יכולה לברוא את עצמה, ואז הוא מזה בסופו של דבר מנסה להוכיח שיש אלוהים. והוא אומר, למה לא יכול להיות שישות יברא את עצמה? כי יש שתי אפשרויות. או שהיא הייתה לפני שהיא הייתה קיימת, או שהיא לא הייתה לפני שהיא הייתה קיימת. עכשיו, אם היא לא הייתה לפני שהיא נבראה, אז איך היא ברא את עצמה? היא עוד לא הייתה קיימת. אם היא כבר הייתה קיימת, אז למה בדיוק הייתה צריכה לברוא את עצמה? היא כבר קיימת. ובכך הרב מנסה לסבן אותנו ולומר לנו שישות לא יכולה לברוא את עצמה. וכמובן, שהדבר הזה הוא טעות. לא ניכנס עכשיו לכל ההגדרות, כי בעצם ברגע שהרב אומר את המילה נברא, הוא כבר מכניס לנו לראש שבעצם הישות הזאת לא כל הזמן הייתה קיימת ושמישהו ברא אותה וכו' וכו', אבל הפעם אני רוצה לדבר האם ישות יכולה ליצור את עצמה, כן או לא. והתשובה לשאלה הזאת היא שכן, ואני אסביר מה זאת אומרת שכן, איך ישות יכולה ליצור את עצמה. התשובה היא מאוד פשוטה. ישות יכולה לשנות את עצמה. מה זאת אומרת? נגיד לדוגמה ניקח דיו, את אותו דיו מפורסם שעליו הרבנים מדברים, שנשפך וממנו נוצר העולם. ניקח דיו, ועכשיו הדיו הזה נמצא בבקבוק, וניקח את הדיו ונשפוך אותו. הדיו פתאום ייצור צורה. עכשיו נשאל את השאלה, מי יצר את הצורה הזאת של הדיו? הרי קודם הדיו היה, הרי קודם הצורה הזאת לא הייתה. אז מי ברא את הצורה הזאת של הדיו? אז התשובה פשוטה, מי שברא את הצורה הזאת של הדיו, זה הדיו. כי קודם היה דיו בצורה אחת, ועכשיו יש דיו בצורה אחרת. אז מה זה אומר? האם הדיו היה קיים לפני שהוא היה בצורה הסופית? כן או לא? התשובה היא שכן, אבל בצורה אחרת. וצורה אחת יצרה צורה אחרת, כמו לדוגמה שאני יכול לקחת את היד הזאת ולהוזיז אותה מכאן לכאן, וכמו שאני יכול לקום ולזוז מכאן לשם, או כמו שבן אדם יכול לקחת את הגוף שלו ולשנות את הצורה שלו, להתכופף, להתרומם וכו' וכו', ככה גם ישות יכולה לברוא את עצמה. מה הכוונה לברוא את עצמה? לברוא את הצורה הסופית שלה. מה שבעצם אני בא לומר זה שכל מה שקיים כרגע, העולם, המציאות, המקום, הזמן, החומר הזה שממנו עשוי העולם, כל הזמן היה קיים. איך שלא נסובב את זה, הפוטנציאל של המציאות תמיד היה קיים. כי אם לא הייתה, אם בשום זמן לא הייתה אפשרות שיהיה עולם, אז גם עכשיו לא היה עולם. ומכך שכרגע יש עולם, מכך בעצם אנחנו יכולים להסיק שכל הזמן הייתה אפשרות שיהיה עולם. עוד פעם, ואני אעשה את זה אפילו בצורה יותר פשוטה, אין שום אפשרות בעולם שלא תהיה אפשרות שלא יהיה עולם. למה לא? כי תמיד יש אפשרות. גם אם לא היה עכשיו עולם, גם אז תמיד הייתה אפשרות שיהיה עולם. כל שכן, שכרגע יש עולם. ואם כרגע יש עולם, זה אומר שתמיד הייתה אפשרות שיהיה עולם. ומה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שהמצב של יש עולם הוא בסך הכל שינוי צורה מהמצב של אין עולם. זאת אומרת שגם אם נאמר שאין עולם ואחר כך יש עולם, מה זה אומר בסך הכל? שיש לנו משהו כלשהו שהוא קודם כל בצורה אחת של אין עולם ואחר כך בצורה אחרת של אין עולם. אז מי ברא את היש עולם? מי שברא את היש עולם זאת הישות שהייתה לפני היש עולם. זאת אומרת, קודם כל אני רוצה להזכיר שאי אפשר להוכיח שהיה מצב כלשהו שבו לא היה העולם קיים. אי אפשר להוכיח, כי המקום והזמן תמיד היו קיימים. ולא רק שאי אפשר להוכיח שהיה מצב שבו העולם לא היה קיים, אלא שאפשר להוכיח שתמיד העולם היה קיים. ושאני אומר העולם לא דווקא כדור הארץ, אני מתכוון מרחב המקום והזמן. וגם אם נאמר שהמפץ גדול, עדיין לפניהם היה מרחב מקום אחר וציר זמן אחר, גדולים יותר, אחרים, של יקומים אחרים, של משהו אחר. אבל גם נאמר ש
נניח לדוגמה שהייתה מציאות כלשהי, הייתה הוויה כלשהי, ישות כלשהי, מצב כלשהו, שבו לא היה שום מקום ולא היה שום זמן. ועכשיו יש לנו מקום וזמן ועולם ודברים וכו' וכו'. ואז אנחנו שואלים, רגע, מי ברא את העולם? תשובה, אותה ישות שהיא איננה, המצב הזה של אין הוא בעצם רק אחד מהמצבים של היש. זאת אומרת, הכלום עשה את עצמו. הרב אומר, לא יכול להיות שמכלום, הכלום ייצור את עצמה, כלום ייצור את יש, ועוד איך יכול להיות? כי כלום ויש זה רק שני מצבים שונים. בדיוק כמו שאנחנו יכולים לקחת מים, והמים ישנו את הצורה שלהם, ובדיוק כמו שכל ישות יכולה לנוע, וכל ישות יכולה לשנות את הצורה של עצמה, ככה גם הדבר הפנימי ביותר של המציאות, הוא יכול להחליט שפעם אחת הוא רוצה להיות כלום, ופעם אחת הוא רוצה להיות משהו. ככה שבעצם ישות ועוד איך שהיא יכולה לברוא את עצמה, היא יכולה לברוא את הצורה של עצמה. ועכשיו, מי שיש לו טיפה שכל בקודקודו, קולט את ההטעיה שעשיתי כאן. מה ההטעיה שעשיתי כאן? קודם כל מה שאמרתי זה נכון, אבל יש כאן דבר מוסף שצריך להסתכל עליו. כאשר אנחנו לדוגמה לוקחים מים ושופכים אותם על הרצפה, והמים משנים את הצורה שלהם, האם באמת המים שינו את הצורה של עצמם? או שמה יש כוח המשיכה שהוא שינה את הצורה של המים? ושימו לב שזה שונה מבן אדם בדוגמה שסז ממקום למקום, שהוא משנה את הצורה של עצמו, שגם שם, האם האדם באמת משנה את הצורה של עצמו? או שאולי יש איזה כוח אחר, אולי משהו בתוך מרחב המקום והזמן, הוא זה שמשנה את הצורה של האדם. וכאשר אני גם משנה את הצורה, הכוונה אפילו משנה את המחשבה. כאשר האדם משנה את המחשבה שלו, אז מי יצר את המחשבה? האדם יצר את המחשבה, האדם בוחר על מה לחשוב. התודעה מחליפה את המצבים שלה. אבל בכל מקרה, בואו נניח לצורך העניין שבאמת כל שינוי שמתרחש חייב שהוא יתרחש על ידי ישות חיצונית. נניח לדוגמה שכאשר המים נשפכים ומשנים צורה, זה בעצם ישות חיצונית שמשנה את הצורה שלהם, כוח כלשהו שמופעל עליהם. ונניח לדוגמה שגם אפילו בן אדם שקם ומשנה את הצורה שלו, גם זה כוח אחר שהופעל עליו, נניח. שזה בעצם אומר שהם בחירה, שזה אומר שכל התורה זה קשקוש, הקשקוש של הדתיים, התורה היום, כי אם הם בחירה, אין שום משמעות לתורה. אבל אם נאמר בעצם שכל שינוי הכרחי שהוא יהיה על ידי ישות חיצונית, ממילא השאלה המתבקשת היא, מה יצר את השינוי ברצון של אלוהים? מה יוצר את השינוי ברצון של אלוהים? האם יכול להיות, כי אם כל שינוי חייב שהוא ייווצר על ידי ישות אחרת, אז נניח לצורך העניין שזה מוכיח לנו שיש בורא, אז עדיין נשאל, מה יוצר את השינוי של הבריאה? מה גורם לכך? מה מאלץ את אלוהים לברוא את העולם? כי זה גם כן סוג של שינוי, כמו שאנחנו לוקחים מים, ושופכים אותם וזה מחליף צורה, בדיוק אפשר, ויש לנו לפני ואחרי. אפשר להסתכל על כל המציאות שלנו, לומר, יש לפני בריאת העולם, נניח שיש אלוהים יושב על הכיסא ומסתכל על הכלום, ואחר כך יש עולם. מה זה? זה בדיוק כמו שני המצבים, כמו שני המצבים של המים. אז כמו שאנחנו אומרים, לא יכול להיות שהמים לבד יחליפו את הצורה שלהם. היה איזה כוח שהופעל, והוא שינה את צורת המים לצורה שלהם. אז מה שינה את רצונו של אלוהים? מה גרם לכך שאלוהים יקום מכיסאו מאותו כלום ויחליט לברוא עולם? אז מה יגיד הדתי? יגיד, לא, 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 זה אלוהים החליט לשנות את הרצון של עצמו. אז קודם כל, ומה גרם לאלוהים להחליט לשנות את הרצון של עצמו? מהו אותו חוק חיצוני שהפעיל את השינוי שאלוהים ירצה לשנות את הרצון של עצמו וכו'? אבל יש לנו כאן אפשרויות. אפשרות אחת שנגיד, לא, אלוהים מצר את הרצון של עצמו, איכשהו. טוב, אז אם אלוהים מצר את הרצון של עצמו, אז גם באותה מידה, ואלוהים יצר את השינוי הראשון, באותה מידה גם אפשר לומר שהעולם יצר את עצמו, ושהכלום יצר את עצמו, ושהמים מוזיזים את עצמם, בדיוק אותו דבר. והאפשרות הנוספת היא, שבעצם יש משהו אחר שגרם לאלוהים לשנות את הרצון של עצמו. אז בעצם אומר שיש משהו אחר, שיצרת משהו אחר, שיצר משהו אחר, וכו' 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 עד אינסוף. ובסיכומו של דבר, עכשיו נחזור פעם לנקודת ההתחלה, הטיעון היה ששום דבר לא יכול לברוא את עצמו, וזה לא נכון, כי מצד האמת האמיתית, שום דבר לא בורא את עצמו. למה שום דבר לא בורא את עצמו? כי שום דבר לא נברא אף פעם, הכל קיים כל הזמן, ורק משנה את הצורות שלו.
מה אומר הרב הטיפש? הרב הטיפש אומר, תקשיבו, תראו שולחן, האם יכול להיות שהשולחן נוצר מעצמו? לא יכול להיות שהשולחן נוצר מעצמו, אז גם העולם, לא יכול להיות שהוא נוצר מעצמו, כן? אבל זה מטומטם, למה זה מטומטם הרב הזה? כי הנגר, האם ראיתם נגר שנכנס לנגריה, עושה הוקוס פוקוס ועושה שולחן? לא, לא ראינו כזה דבר. כדי שהוא יעשה שולחן, צריך שהחומרי גלם של השולחן יהיו שקיימים שם קודם. אבל אלוהים לעומת זאת, הוא הקוסם מארץ עוץ, הוא לוקח כלום ועושה ממנו עולם, זה לא יכול להיות. אדרבה, הנגר הוא ההוכחה לכך שאלוהים לא ברא את העולם יש מאין. זאת ההוכחה. כי האם פעם ראיתם מישהו שיצר משום דבר משהו? אין דבר כזה. אם אתה יצרת משהו במשהו אחר, אם עכשיו אפילו נגיד ניקח את האוויר בחלל החדר וליצור ממנו משהו, מה זה אומר? שהאטומים, המולקולות, כל הדברים האלה היו קיימים כבר קודם. מה זה בעצם אומר? שגם אם נאמר שאלוהים ברא את העולם, אז הוא לא ברא אותו יש מאין, הוא ברא אותו יש מיש. והיש כל הזמן קיים, ואם היש כל הזמן קיים, אז זה אומר שאלוהים הוא לא אינסופי, אז זה אומר שהוא לא אלוהים, זה אומר שהוא לא הראשון, וזה אומר שיש כוח אחר שהוא זה שאלוהים עצמו נמצא בתוך מערכת אחרת, בתוך מקום אחר, שיש בו גם את אלוהים וגם את החומרים של העולם. ומה שאני בעצם אומר, שכמו שנגר לא יכול ליצור מכלום שולחן, אלא הוא לוקח חומרי גלם של שולחן ויוצר מהם שולחן, ככה זה בעצם אומר שכל מה שישנו בעולם בעצם קיים כל הזמן. וההבדל הוא רק בשינויי הצורה של הדבר. וכאשר יש לנו בעצם שינויי צורה, ממילא זה אומר שבעוד איך שישות יכולה ליצור את עצמה, ישות יכולה לברוא את עצמה. כי הישות הפנימית של המציאות כל הזמן משנה את הצורה שלה. היא פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, בלי שום קשר לאלוהים. ואם יבוא הרב החוכמולוג וישאל, ומה גורם למציאות לשנות את עצמה? נשאל אותו, ומה גורם לרצונו של אלוהים לשנות את עצמו? מה גורם לאלוהים לשנות את רצונו? אז, שלא יעבדו.